נכיר גודל חדש, שימושי מאוד. לגודל הזה קוראים אנרגיה פוטנציאלית. אנרגיה פוטנציאלית שווה למינוס האינטגרל של f dot dx. אם האינטגרל f dot dx נראה לכם מוכר, זה סימן שהייתם איתי ביחד כאשר הגדרתי עבודה. אבל להבדיל מעבודה, אנחנו לא מדברים כאן על אינטגרל מסוים. אנחנו מדברים כאן על אינטגרל לא מסוים. כלומר, האנרגיה הפוטנציאלית היא מינוס, מה שאין לנו בעבודה, f dot dx. בואו נסתכל על שתי דוגמאות פשוטות ונחשב עבורם את האנרגיה הפוטנציאלית. דוגמה ראשונה זה הכוח mg של גוף שנופל כלפי מטה. במצב כזה אנחנו יכולים לכתוב את f כשווה למינוס mg y כובע. זה בהנחה שהגדרנו את הכיוון החיובי של ציר ה-y כלפי מעלה. עכשיו, dy, כמו שאנחנו כבר זוכרים, dy וקטור זה בעצם dy y כובע, זה אלמנט וקטור בכיוון ציר y. ואם כך, האנרגיה הפוטנציאלית של הכוח mg היא מינוס, מתוך ההגדרה מינוס, מינוס mg y כובע, dy y כובע. y כובע ו-y כובע הופכים להיות 1. מינוס mg dy ייתן לי פשוט mg כפול y, כאשר המינוס והמינוס ביטלו אחד את השני. כאשר אנחנו מדברים על אינטגרל לא מסוים, כדאי שלא לשכוח את הקבוע c. אבל כמו שנראה מיד בהמשך, באנרגיה פוטנציאלית מה שחשוב זה השינוי. כלומר, אנרגיה פוטנציאלית במקום מסוים, פחות אנרגיה פוטנציאלית במקום אחר. ומכיוון שכך, נוכל להגדיר את הקבוע C להיות שווה ל-0. כוח נוסף שיעניין אותנו לחשב עבורו את האנרגיה הפוטנציאלית, זה כוח של קפיץ שמפעיל על מסה, או כוח הרמוני. F שווה למינוס K כפול X, X כובע. במצב כזה, dx וקטור זה כמובן dx x כובע, כלומר אלמנט אורך בכיוון ציר x. ואם נרצה לחשב את האנרגיה הפוטנציאלית, נשתמש בהגדרה. אנרגיה פוטנציאלית שווה למינוס, מינוס kx x כובע, dx x כובע. x כובע ו-x כובע הופכים להיות 1. מינוס ומינוס נעלמים, מינוס kx dx ייתן לי, kx dx ייתן לי kx בריבוע חלקי 2. כלומר, קיבלתי שהאנרגיה הפוטנציאלית של הכוח מינוס kx היא חצי kx בריבוע ועוד c. גם כאן, היות ומה שחשוב מבחינה פיזיקלית זה השינוי באנרגיה הפוטנציאלית, כלומר, אנרגיה פוטנציאלית ב-x מסוים פחות אנרגיה פוטנציאלית ב-x אחר, אנחנו יכולים לקחת את C להיות שווה ל-0. אז אם כך, פשוט, יש לנו הגדרה של אנרגיה פוטנציאלית. נתון כוח, אנחנו מחשבים עבורו את האנרגיה הפוטנציאלית. עכשיו נראה למה זה עוזר לנו. עבודה, כמו שראינו, מוגדרת להיות האינטגרל F dot dx. כאשר dx הוא בין x התחלתי, שנסמן אותו x אינישיאל, עד x סופי, שיסומן כ-x פיינל. כלומר, אנחנו מחשבים את הביטוי הזה, אנחנו מקבלים איזושהי פונקציה, בפונקציה הזו אנחנו מציבים את הגבול העליון, פחות אותה פונקציה כאשר מציבים בה את הגבול התחתון. זה בדיוק זהה לאנרגיה הפוטנציאלית בגבול התחתון, פחות האנרגיה הפוטנציאלית בגבול העליון. כלומר, הדבר הזה הוא בדיוק זהה למינוס השינוי באנרגיה הפוטנציאלית. כלומר, שווה למינוס האנרגיה הפוטנציאלית בנקודה x final פחות האנרגיה הפוטנציאלית בנקודה x initial. נבדוק את זה על האנרגיות הפוטנציאליות שמצאנו עבור שתי דוגמאות פשוטות שאנחנו כבר יודעים את התוצאה. יש לנו מסה שנעזבת מגובה h.
ואנחנו רוצים לדעת מהי העבודה של הכוח MG. נסתכל על האנרגיה הפוטנציאלית. האנרגיה הפוטנציאלית בהתחלה היא פשוט MG כפול H, כי אנרגיה פוטנציאלית היא MGY. הכיוון החיובי הוא כלפי מעלה, הגובה הזה הוא גובה 0, הגובה ההתחלתי הוא גובה H, אז האנרגיה הפוטנציאלית היא MGH. בנקודה הסופית, בקרקע, האנרגיה הפוטנציאלית היא פשוט 0. השינוי באנרגיה הפוטנציאלית הוא 0, סוף פחות התחלה, 0 פחות MGH, הוא מינוס MGH. העבודה שווה למינוס השינוי באנרגיה הפוטנציאלית, כלומר העבודה של הכוח MG במקרה הזה, היא פשוט MGH. קיבלנו עבודה חיובית, כמו שציפינו, היות וגודל המהירות הולך וגדל. באותה מידה, אם נסתכל על מסה שמחוברת לקפיץ, האנרגיה הפוטנציאלית שלה היא חצי KX בריבוע. אז נסתכל על דוגמה שפתרנו בעבר. המסה נעזבת מהנקודה X שווה ל-A, וחוזרת עד הנקודה X שווה ל-0. נרצה לדעת מהו השינוי באנרגיה הפוטנציאלית על מנת שנוכל לחשב את העבודה שהקפיץ מפעיל על המסה. האנרגיה הפוטנציאלית בהתחלה, בנקודה X שווה ל-A, היא חצי KA בריבוע. היות ואנרגיה פוטנציאלית של מסה שמחוברת לקפיץ היא חצי KX בריבוע. האנרגיה הפוטנציאלית בנקודת הסיום היא פשוט 0. היות ו-X שווה ל-0, אם אנחנו נציב X שווה 0 בחצי KX בריבוע, נקבל 0. אם כך, השינוי באנרגיה הפוטנציאלית עבור המקרה הזה הוא מינוס חצי KA בריבוע. והעבודה שהקפיץ מבצע על המסה, כלומר העבודה של הכוח מינוס KX, הוא השינוי באנרגיה הפוטנציאלית רק בסימן מינוס. העבודה שווה למינוס השינוי באנרגיה הפוטנציאלית, שווה לחצי KA בריבוע. שוב קיבלנו תוצאה שאנחנו כבר מכירים. אז האם עבור כל כוח נוכל לחשב אנרגיה פוטנציאלית, כך שהעבודה של אותו כוח תהיה מינוס השינוי באנרגיה הפוטנציאלית? התשובה היא לא. בחד מימד רוב הכוחות נוכל לחשב עבורם אנרגיה פוטנציאלית, חוץ מכוח לדוגמה כמו כוח החיכוך. נסביר למה. כוח החיכוך הוא כוח שבנקודה X מסוימת, הכוח הוא לא כוח קבוע. אם הגוף נע ימינה, אז כוח החיכוך הוא שמאלה. אם הגוף נע שמאלה, כוח החיכוך הוא ימינה. במצב כזה אנחנו לא יכולים לחשב את זה באמצעות אינטגרל. נסביר את הנקודה בצורה נוספת. כאשר אנחנו מחשבים בצורת אינטגרל, אנחנו בעצם שמים נקודה סופית פחות נקודה התחלתית. זה אומר שאם הגוף מתחיל ומסיים באותה נקודה, סך הכל האנרגיה הפוטנציאלית היא 0, והעבודה שווה ל-0. אבל אנחנו יודעים שאם גוף נע בהשפעה של כוח חיכוך והוא הלך וחזר לאותה נקודה, העבודה הייתה שלילית בהלוך, ועוד פעם העבודה הייתה שלילית בחזור. ואנחנו נצפה למשהו שלילי גדול. זה אומר שאנחנו לא יכולים לחשב את העבודה של כוח החיכוך באמצעות אנרגיה פוטנציאלית. איזה כוחות אנחנו כן יכולים לחשב באמצעות, לחשב עבורם אנרגיה פוטנציאלית? כוחות שהם כוחות קבועים או כוחות שתלויים ב-X, כמו MG או מינוס KX. הכוחות שעבורם אנחנו יכולים לחשב אנרגיה פוטנציאלית נקראים כוחות משמרים. כוחות שעבורם אנחנו לא יכולים לחשב אנרגיה פוטנציאלית נקראים כוחות לא משמרים. תכונה שיש לכוחות משמרים היא שהעבודה, כאשר גוף מתחיל ומסיים באותה נקודה, העבודה שווה ל-0, כי השינוי באנרגיה הפוטנציאלית הוא פשוט 0. כוחות שהם כוחות לא משמרים, העבודה שלהם, כאשר הם מתחילים ומסיימים באותה נקודה, לא תהיה שווה ל-0, אלא תהיה שווה מספר כלשהו. בחד מימד, כאשר גוף מוגבל לנוע במימד אחד, הכוח הלא משמר שמיד קופץ לנו לעין, זה כוח החיכוך. בקורס שלנו לא נצטרך לנחש איזה כוחות הם כוחות משמרים ואיזה כוחות הם כוחות לא משמרים. יהיו לנו אך ורק שני כוחות שהם יהיו כוחות משמרים. הכוח MG והכוח KX. כמובן קיימים עוד מספר עצום של כוחות משמרים, שעבורם אפשר לחשב אנרגיה פוטנציאלית,
אך אנחנו נראה שבאמצעות שני המקרים האלה נוכל לפתור המון תרגילים.